בשעה טובה! זאת החנוכה השלישית, לדאבוני לאחר שריפה, אבל הצלחנו יחד עם חברת הביטוח להשיג מספיק כספים כאן כדי לחדש את הכרמלית לחלוטין. זאת אומרת, פעם ראשונה מאז היא וסדה, היא חודשה לחלוטין מבחינה מנועית, מבחינת הקרונות, ואנחנו הרי הפכנו אותם למוליך ציבורי, ולכן אפשר יהיה לנסוע בכל אמצעי התחבורה הציבוריים של חיפה עם רב קו אחד, ואנחנו במקום ראשון בארץ אמצעי התחבורה הציבוריים שרק קיימים, ובשנה הבאה יתווסף לזה גם הרכבלית, ואנחנו מאוד מאוד גאים בכך.